מחשבה זה לא דבר שלילי. מחשבה פשוט זה לא דבר אמיתי. זה לא קשור לשלילי או חיובי. זה לא קשור לנכון או לא נכון. מחשבה זה דמיון. היא דמיונית, זה שם שמולבש או על גוף או על חפצים של העולם. לחפצים אין שמות, גם לעולם אין שם. ולמחשבה אחרי זה יש כל מיני רעיונות, אמונות, דעות. רק כל האמונות והדעות הן דמיוניות. אנחנו לא מדברים שזה שלילי או חיובי. כי אחד יגיד המחשבה הזאת חיובית, והשני יגיד לאותה מחשבה שהיא שלילית. זה רק עניין של תפיסה. רק אצל שניהם המחשבה היא לא אמיתית, היא דמיונית. לוקח רגע להבין מה זה אומר שזה משהו לא אמיתי. ולחוות שמי שאת משהו כמו אדמה או כהה, זה אומר שאת לא חווה את עצמך באמת. אין לך חוויה ישירה של עצמך, כי חוויה ישירה של עצמך זה מודעות נוכחת שלא משתנה. אי אפשר לתאר את זה במילים, זה החוויה הכי מדהימה שאפשר לחוות. והיא חוויה שהיא ויברנט, חיה, ויברנט and alive. אדמה זה לא דבר שמודע לעצמו. חפץ זה לא הדבר שמודע לעצמו, אז להשוות את זה לחפץ זה בדיוק מה שהתודעה עושה. היא משווה את מי שאת באמת לחפץ, כי היא לא יכולה להבין את זה, לתפוס את זה או לחוות את זה. היא רק יכולה לדמיין מה זה, ואז היא מחפשת נקודת ייחוס, ולמה היא משווה את זה? לחפצים של העולם. עץ, אדמה, וזה לא. אז זה אומר שאין חוויה ישירה, זה עדיין משהו של כהות. כהות זה אומר תודעתי. זה משהו בתודעה. ואז היא יכולה להלביש על זה כל דבר. את יכולה לגשת למחשבות, לכל מחשבה בצורה אחרת. את יכולה לעשות כל מחשבה שמופיעה, לתת לה אהבה, להגיד לה תודה, לקדם אותה בברכה. מחשבה שאת מתנגדת לה, כן? כי אני מוצאת באמת שאני כאילו תחושה של מחיקה מסוימת. מה נמחק? המחשבות. הן לא נמחקות. איזה מחיקה? אני רגילה, כשאני חושבת על משהו, אני משוחחת על משהו, אני משתמשת בכלי הזה של מחשבות. Okay. אני רגילה שהן מגיעות והן סוללות משהו או עוזרות לי לבנות משהו, ומגישה שזה נעלם. כן, תהליך של יצירה, העבודה הזאת היא בדיוק הפוך מתהליך של יצירה. אז אם את מנסה ליצור, ואת תתחילי לבחון אם זה אמיתי, את תראי שאת יוצרת, שזה דמיוני מה שאת יוצרת. עכשיו, אם ההרגל והתנאי החזקה יותר ליצור, את תצרי במילה. את לא תעשי הבדלה על זה. אם את רוצה משהו, את שמה לב שכשאת נצמדת אליו, את לא חוקרת אם זה אמיתי. כי את רוצה את זה, את מאמינה שאת יצא לך משהו. שאת תחווי אושר אם תקבלי את זה. מה זה, אני לא מסוגלת לחקור?
את לא חוקרת באותו רגע, כי את יותר מושקעת ברעיון, בחלום הזה, מאשר לדעת את האמת. מחשבה שאתה רוצה משהו גורם לך לסדר? כאילו גורם לך לסדר? תגיד לי אתה. כן. למה? כי אם אני רוצה משהו ואני לא מקבל, אני צריכה... אוקיי, אז אם אתה רוצה משהו, מה אתה חווה בעצם? בסדר. כי יש לך את זה? או עדיין לא? ואז גם מה עוד קורה? אתה מפחד ש... אולי לא תקבל את מה שאתה רוצה, נכון? וכשקיבלת את מה שרצית, מה קורה אז? אתה שמח, כי אין לך את הרצון. ואז מה קורה? אם זה חשוב לך מה שקיבלת, אתה מפחד לאבד אותו או לא? מפחד לאבד אותו. וזה אותו דבר אם אתה לא רוצה משהו. נגיד יש לך פצע, ואתה לא רוצה את הפצע, אתה סובל או לא? אז אתה סובל בגלל הפצע או בגלל זה שאתה לא רוצה את הפצע? אז אתה יכול לראות איך הרצון גורם לסבל? עכשיו, זה לא הרצון עצמו, זה ההצמדות לרצון. מה זה אומר? אני מאמין שאני באמת לא רוצה אותו, נצמדתי לזה. כי אם אני, נגיד, יש פצע ואני רואה, אני לא רוצה את הפצע, ואחרי שהרצון הזה עלה, אני רואה, רגע, הרצון הזה גורם לסבל, מי אני אהיה ללא המחשבה הזאתי? שלה. אז הרצון לא גרם לי לשום סבל. כי חקרתי אותו אחרי שהוא עלה. רק אם לא שאלתי שאלה אחרי שהוא עלה, מתוך הרגל אני נצמד ומאמין שזה באמת מה שאני לא רוצה. ואז אני מתחיל לסבול. אתה מבין? כשאני חווה את הקהות הזו, אני בעצם חווה סבל. את לא חווה את עצמך. בעצם זה, זה, הקהות הזאת זה חלק שבתודעה שהיא קוראים לה כיסוי, צעיף, שעדיין מכסה על, על מי שאת באמת, והצעיף הזה לא מאפשר, זה עדיין לא זוהר. זה כמו משהו שמכסה ועדיין מי שאת באמת לא זוהר דרך זה. ואז הקהות הזאת בעצם אומר, רגע, זה מי שאני? לא רוצה את זה. ברגע שחווים את עצמך, אם זה באמת מתגלה במלוא הדרו, זה חוויה שהיא בלתי נשכחת, התודעה, איפשהו תמיד תרצה את זה עוד פעם. אם יש אנשים שפגשתי שבילדות חוו את החוויה הזאת של עצמה באופן מלא, הם לא שכחו את זה לעולם, וכל החיים מאותו רגע הם חיפשו עוד פעם לחוות את זה. הם רק לא ידעו איך להפנות את המבט לזה, איך בעצם לנקות שזה יתגלה מחדש. אז... מה שעולה בתוכי זה תעבדי עם המחשבות שגורמות לך סבל ואי נוחות, אם יש כאלה. ואז בעצם את לא תרגישי שאת מאבדת משהו חוץ מי שאת משתחררת מהאי נוחות. או מהסבל. לעבוד זה לבונן ולעשות את החקימה. כן, כן, לשאול. לשאול שאלות סביב אותה מחשבות. אני שואלת, אני עולה את התשובה, אני בעינים אחרונים מאוד מתעסקת עם זה, אני בלופ. אז בואי את רוצה להסתכל על המחשבה. אני עושה את כל המהלך הזה. אני לא יודע איזה מהלך את עושה. אני שואלת אם אני יכולה לוותר על זה אמיתי. יש בחלק שיודע לגמרי שזה לא. ואני יכולה לשחרר.
ועדיין מגיעים גלים. את לא משחררת, זה רק התניות. כי אני לא יודע איך את חוקרת. כפי שכאן לא ראיתי. אני שואלת אם זה אמיתי, אם אני יכולה לוותר את זה, מה אני אהיה בלי זה. ומה את מזהה? שזה אמיתי או לא אמיתי? אני יודעת שזה לא אמיתי. את רואה באותו רגע שזה לא אמיתי? רואה, יודעת. אוקיי. מכירה שזה לא אמיתי. אוקיי. יש איזה מין הקלה קטנה, וזה שוב חוזר. זה ממש גלים... כי זה עדיין טעון. טעון. משהו טעון אנרגטית, כי עדיין יש איזשהו מקום, כתוצאה מהרגל, שאת עדיין מאמינה שזה כן אמיתי. עכשיו, זה לא רק לך, זה לכולנו היה, שיש איזה רעיון, וחוקרים אותו, ויודעים שהוא לא אמיתי, ורגע אחרי זה מאמינים שהוא כן אמיתי. ואולי בכל זאת הוא כן, אם אני אצמד לרעיון הזה, אז בכל זאת אולי זה אני אקבל את מה שאני באמת מדמיין שזה יביא לי. אז אני כבר שכחתי, אני לא רואה. אז יש לי לחקור מההתחלה. זה הכוח של האשליה. וזה העבודה הזאת, זה דרך חיים, זה לא איזה... אני עושה איזה קורס, מקבל תעודה. אפילו ילד בן 10 צוחק עלינו, כי הוא רואה את ה... רואה מבפנים. אני לא חושבת הוא בן 10. אני רק מתייחס לגוף פיזי, כן. ברור שאין לנו מושג מה הגיל של, של הנפש, כן? רק כל מה שאנחנו תופסים, כן, דרך החושים זה גוף. ואת הגוף הזה אנחנו יכולים לקטלג כבין 10 ו-5 חודשים, לא? ובאיזה חודש, ואולי באיזה יום, ואיזה שעה הוא נולד. רק הנפש יכולה להיות יותר זקנה או עתיקה של כולם פה. סגר לא כך משנה. לא, זה אומר שיש יותר מוכנות וראייה פנימית לעשות עבודה. זה אומר כי... היא אולי פחות כבר מחפשת חוויות מהאובייקטים של העולם, כי היא מבינה, בין אם זה עכשיו או לא, שאין את זה שם. אז היא יותר מוכנה להפנות את המבט שלה פנימה. זה נפש שהיא בעצם יותר בוגרת ויותר מוכנה. זה הכל. ואת זה אנחנו לא יודעים, זה רק לפי מה שקורה. כי יש סיפורים שילדים נחתים, 5 או 10 או 15 התעוררו למי שהם, בהודו, בטח בכל מיני תרבויות. הודו היא כזאת מוזרה, יש שם את כל הסיפורים האלה. אז אין לזה הסבר. יש סיפור, זה נקרא The Ugly One, שהאבא מקריא את הכתבים לילד כשהאימא בהיריון, והוא מקריא כל לילה, והילד, התינוק מהרחם עונה לאבא, אומר, זה טוב שאתה מקריא את הכתבים, רק לפחות תקריא את זה בצורה מדויקת, זה לא מדויק. ואז האבא מאוד נפגע, הוא מקלל את הילד, והילד נולד מעוות. ואחרי זה הסיפור משתנה שהילד, זה רק סיפור, ואחרי זה הילד, האבא הולך למלך, כי המלך קרא לכל החכמים לראות אם הם באמת חכמים, והוא מאתגר אותם, והאבא בא והמלך מאתגר אותו, והוא זורק אותה, את כולם לכלא. ואז בא הנער הזה, שהאבא קילל אותו למלך, והמלך הוא מאתגר אותו, וישר המלך מבין שזה הוא המורה שלו, והוא הולך, ואז בעצם הוא משחרר את כל האחרים, והכללה משתחררת גם עליו.
ממנו בעצם. מה שקרה, תיקון. כן? זה מסמל איך דברים שלא פתורים, כתוצאה מפעולות מן העבר, ברגע שהם נפטרים, גם הסיפור נפטר. זה רק מצביע. משל קוראים לזה? כן, או משל. סקל. משל בן משל. אם אנחנו חפצים של מחשבות. אנחנו לא חפצים של מחשבות. גוף. רק מי שאת זה הוויה תאורה שלא משתנה. כן, התפיסה שלי את עצמי בזמן הזה זה באמת דרך החושים ודרך המחשבות. נכון. ודרך הסיפורים. נכון. אז גם, אז הכל מסביבי בעצם, זה סוג של חפצים, סיפורים. כן, מחשבות. פחות החפצים, כי אנחנו לא משתחררים מהחפצים. גם אין לנו בעיה עם חפצים. בעצם הכל זה במחשבות, נכון? אז אנחנו עובדים עם המחשבות, לא כל כך עם החפצים. שאמיתי. בעצם כל זה כי אנחנו מאמינים שזה אמיתי. למה אנחנו יוצרים משהו? כי אנחנו מחפשים את האמת ביצירה, לא? אנחנו מאמינים שזה אמיתי, אבל זה לא אמיתי? המחשבות הן אמיתיות? מה אתה רואה? ונראות אמיתיות, נכון? אז אנחנו מאמינים שמשהו אמיתי, עד כשאנחנו בוחנים אותו, אנחנו מה מגלים שהוא? מאמיתי. הבנת את זה עם הכעס? כן. אז זה על הכל. ישבת קודם, נכון? ככה זה נראה היה. והיו מחשבות? כן. על מה? על העבר, או על העתיד, נכון? כן. עוד סתם מחשבות שאנחנו קוראים להן מחשבות שהן תמונות דמיוניות שאנחנו בכלל לא מבינים מאיפה הן באו, נכון? אז המחשבות על העבר של זיכרון, הן היו אמיתיות או לא אמיתיות? למה הן היו לא אמיתיות? אז בואו נסתכל ונפנים את זה יותר. המחשבה לא אמיתית, הזיכרון הזה הוא לא אמיתי, כי בעצם זה מחשבות על משהו שלא קורה עכשיו, נכון? אז בעצם אני מתעסק עם משהו שהוא כבר נגמר, מהעבר. הוא כבר, אם ניקח בגשמי, במה שבמציאות, הוא כבר נגמר. הוא לא קיים יותר. כן? זה שישבנו קודם על המרפסת, זה כבר נגמר. אנחנו גם לא יכולים לשחזר את זה יותר בחיים, חוץ מי? בזה שנזכר בזה. בזה שיעלו תמונות מנטליות, שאנחנו קוראים להם זיכרון מן העבר, שבעצם זיכרון זה מחשבה שמתארת או חושבת על משהו שהוא כבר לא קורה. אתה יודע, אנחנו יודעים מה זה תמונות מנטליות? מה? אתה יודע מה זה תמונות מנטליות? תמונה מנטלית זה כמו שיקופית. כדורון והשקופיות זה... תמונה מנטלית זה אומר תמונה. יש לנו איזו תמונה. תמונה של בן אדם. הנה, יש תמונה. יש תמונה. זה ניקח תמונה של בן אדם. יש פה תמונה של אנשים, נכון?
אתה רואה את התמונה הזאת? התמונה הזאת צולמה בעבר, לא? אירוע מסוים של אנשים. רק התמונה הזאת היא בעצם מתארת משהו שהוא לא קורה עכשיו, נכון? אין יותר, זה לא, אין את המצב הזה של האנשים, יכול להיות שהם כבר לא חיים. אז זו תמונה מנטלית מהעבר שהיא לא קורית עכשיו. נגיד יום השואה. אנחנו מצופים שזה קרה וכל זה, ומזכירים את זה, אבל זה כבר קרה בעבר. נכון. אז בעצם זה המחשבות שיש לנו על השואה באותו רגע, הם תמונות מנטליות שהם הם לא באמת ממשיות. מה זה אומר? אם אני אצלם פיל, כן? עכשיו אני אתלה אותו על הקיר, הפיל הזה לא פתאום יהפך חי ויקפוץ מהתמונה ויוכל לדרוך עלינו. נכון? רק אם תהיה באפריקה מול הפיל, יכול להיות שהפיל הזה ירוץ עליך, לרמוס אותך. כן? אז המחשבות הן ככה. בעצם הן תמונות כאלה של משהו שהיה והוא כבר לא קורה. ועוד מצב, זה אומר התמונות המנטליות האלה הן אמיתיות או דמיוניות? מן הסתם הן דמיוניות. כן? ועוד... ומעלים כל מיני רגשות. כן, כי זה נראה לי אמיתי באותו רגע. אני מחיה את זה מחדש ואני חי את זה כאילו זה האמת. כמו תמונות מטיול שעושים בפורט. כן, כן. ונזכרים, היינו פה, נכון, היינו פה. נכון. רק מה שקורה, כשהתמונות המנטליות שעולות ויש זיכרון של כאב, אז זה מכניס בי מתח ופחד, ואני פתאום בתגובה לזה, וזה ישר מייצר לי תחושות פיזיות, רגשות, שאותם אני גם לא אוהב, אז אני לא רוצה אותם, אני מתחיל להתנגד להם. אז בעצם זה, ואז עולה תגובתיות, מחשבות שליליות, שאני עכשיו לא רואה אותם כתמונות, אני פשוט לא רוצה את זה. ואז מתחיל להיות דיבור פנימי, כן? אתה כמו קול פנימי שמתחיל להתנגד. אז עכשיו אנחנו לא רואים את זה כתמונות מנטליות. אז זה מצב אחד. ועוד מצב של תמונות מנטליות זה בעצם כשאני מדמיין את העתיד. נכון? כי בעצם אני יכול להפחיד את עצמי על משהו שיקרה בבית ספר, וכשאני מגיע לבית ספר אני רואה שזה בכלל לא קורה. אז דמיינתי את זה. כן, שזה, מה שדמיינתי לא קורה, זה אומר זה קורה אחרת. כן? או אני מדמיין, אני מדבר עם מישהו, או אני מסיק איזה מסקנה שזה מה שקרה לו, כשאני פוגש אותו, אני בכלל מבין ששום דבר ממה שדמיינתי לא קרה לו. קרה לו משהו אחר לגמרי. זה הכוונה שזה לא אמיתי. כן? שאלה, בעצם עם המוות, אנחנו זוכרים מי אנחנו? לא מחייב. לא מחייב. לפעמים יש הבזק במי שאתה מתגלה לך לעצמך כמי שאתה. רק ההרגלים הם כל כך חזקים, ובגלל שיש את האמונה שאני גוף פיזי, הנפש תחפש גוף פיזי חדש, כהתנאיה. בגלל זה אנחנו רואים גופים פיזיים? בטח. לא מסיבות אחרות? רק בגלל שאני מאמין שאני גוף פיזי, אני מחפש את האמת דרך הגוף פיזי. זה מביא על הגלגולים ומה שאנחנו אמורים לתקן? זה התיקון. התיקון הוא בעצם להשתחרר מההזדהות מהגוף. דרך גוף. כן. אי אפשר בלי גוף. במצב שמשתחררים מהגוף, בעצם אני חושב שעוד לא תלויה בחפצים, בחפץ שהוא הגוף. יכולה לזכור באופן מלא מי. אז עכשיו מה, תתלי את זה בזה, שזה אולי יקרה לך, במה, מה שאת מדמיינת מוות. גם אין מוות, אנחנו רק מדמיינים את זה. אבל אני חושבת שאני
אנחנו לא יודעים מה זה מוות. תודעתית אנחנו לא מבינים מה זה מוות, כי התודעה לא חוותה לעולם מוות, כי היא לעולם לא נולדה ומתה. גוף נולד, גוף מת, מחשבה לא נולדה, היא מופיעה ונעלם. וכשקורה משהו מאוד טראומטי או קשה לגוף, היא עוזבת את הגוף. היא מתחילה לטייל בעולמות מופשטים בכלל, התודעה. היא עוזבת את הגוף, היא לא צריכה את הגוף. ואנשים מבחוץ רואים את הגוף ואומרים, וואו, היא סובלת מאוד. היא כבר לא נמצאת שם, יכול להיות. היא מי שאנחנו תופסים כי היא. הגוף עוד חי, יש לו את הפרנה, עובר את מה שהוא עובר. כי זה יכול לקרות גם בחלום. אתה מסתכל, מישהו ישן לידך, אתה אומר, הוא פה, והתודעה אצלו בכלל נדדה, עזבה את הגוף, כי הגוף הוא במחשבה. הגוף במחשבה, אתמול התחלנו לפתוח את התופס והנתפס, ואם נשאר רק בפסקה הראשונה שהוא מדבר, החפץ נתפס על ידי העין, העין היא זאת שתופסת. עצרנו פה. אם נפנים את הדבר הזה, אנחנו, יהיה לנו הרבה תובנות לגבי מה שאנחנו קוראים עולם חיצוני. מה זה אומר? זה אומר שהחפץ הוא איפה נמצא? מחוץ לעין או בתוך העין? מחוץ. מחוץ. אז, אוקיי, החפץ נתפס על ידי העין, העין היא התופסת, נכון? אז זה אומר מי תלוי במי. כשיש תופס, יש נתפס? כן. כן, אלא אם כן הוא עיוור בן אדם. רגע, וכשאין תופס, יש נתפס? לא. לא. אז איפה החפץ נמצא? עין. בתוך העין. אני רציתי להגיד שזה נמצא בתוך ולא בחוץ. אוקיי, זה בתוך. כי החפץ נתפס בתוך העין, כלומר, אם אין את חוש הראייה, אין את החפץ. זה אומר, מה שאנחנו קוראים חפצים חיצוניים, הם נמצאים בתוך חמשת החושים. ושחמשת החושים נסגרים, אין חפצים, גשמיים. עכשיו יש עולם מופשט. ואנחנו עובדים עם העולם המופשט. כי יש לנו להבין שמה שאנחנו מדמיינים שהוא חיצוני לנו, הוא נמצא בתוכנו. אם לא נפנים את זה, אנחנו נצא החוצה כאילו יש שם משהו בחוץ. ואנחנו לא מבינים שהוא בפנים בתוכנו. וכשאנחנו יוצאים החוצה ומאמינים שיש שם משהו בחוץ, המשהו הבחוץ מתחיל להשפיע על הבפנים. ואנחנו לא מזהים שזה הכל בפנים. זה גם לא בפנים בעצם. נכון, זה הכל במחשבה. אי אפשר לחתוך את זה ולשלוף את השמח, חצוף, פוחד, עץ. זה לא משהו שאפשר לחתוך. כי החלוקה של בפנים ובחוץ היא תודעתית, היא בעולם המחשבות. היא יצרה את החלוקה המדומיינת. אין חלוקה. לכן כשאתם חווים את עצמכם, עצמכם והעולם הוא אחד, הוא לא נפרד. עצמכם והגוף הוא אחד, הוא לא נפרד. לכן אנחנו, העבודה עם הנסתר, מה זה תורת הנסתר? תורת הנסתר עובדים עם משהו לא גלוי, או לא גלוי לחמשת החושים, שזה מחשבות, או לא גלוי אפילו למחשבה, כי זה מאחורי המחשבה. אז כשאין מחשבה, זה שנסתר על ידי המחשבה, מגלה את עצמו לעצמו, מתגלה. זה עבודת הנסתר, זהו, זה לא איזה משהו מאוד פשוט. מאוד פשוט. בסדר, לפחות להבין את זה, ליישם את זה, זה דורש מיומנות. כמו כל דבר, אנחנו שכחנו שגם בגשמי דורש מיומנות. מישהו, איפה על מה שעשית? בשביל להיות גם איש ביוגה, צריך לתרגל כל הזמן. איפה מה שהפרח? אני חושבת שהוא פרם אותו. הנה. הנה, תביא לנו את הפרח.
הפרח הזה, מה, הוא לא דורש מיומנות לעשות אותו? אני לא אצליח לעשות אותו, אני כבר אומר לכם. אין לי מושג מאיפה להתחיל, מה לעשות, ואיך שזה יהיה. זה אומר, בשביל שזה יקרה, נדרש היה לתרגל. הוא לא בפעם אחת, פעם ראשונה, הצלחת לעשות את זה? בעזרת מטה. רק תרגלת את זה? פעם אחת, פעם שנייה, פעם שלישית? הרבה הרבה, המון המון. זה מה שנדרך. עכשיו, אנחנו בכלל לא מבינים מול מה אנחנו עובדים, משהו שהוא תעתוע. זה עוד יותר, עוד יותר מתעתע. זה נראה אמיתי, זה לא אמיתי. זה, אני מחפש את זה, זה נעלם. וכשאני לא, לא שם לב, זה מופיע, וזה נראה לי אמיתי לגמרי. זה, זה משחק, זה משחק, זה כמו קוסם. הוא בא, עושה תעתוע, זה נראה, וואו, זה האמת, מסתכל, מנסה לגעת בזה, אין שם כלום. אני חושב זה ערבה צימוני, אין שם מים. נכון? זה תעתוע של פאטה מורגנה. אני רואה שיש שם מים, כולם רואים שיש שם מים. ואם אנחנו צמאים, כולנו ניקח את הצעדים בתקווה שיהיה שם מים. רק לעולם לא נרווה צימוננו שם, כי אין שם, נגיע זה יתרחק, נגיע זה יתרחק. אותו דבר, עולם המחשבות, התעתוע הזה. זה אפילו לא אני, זה, זה, נקרא לזה, המודעות שמודעת לעצמה. שוב, אני המדומיין, מדמיין ש, שאני חובה על זה. שאני עושה, שאני בשקט, ללא תזוזה, ועוצמת עיניים. ואני שואלת, שואלת איך לוקחים את זה לחיי היום, ותוך כדי פעילות שמזיזים את הידיים, או עושים כל מיני דברים, אז קשרים עם ה... רק כשהם מתבססים בזה, זה לא מתכסה בקלות. מה זה אומר? זה, בהתחלה אז יש ירוקת, המודעות שלא משתנה, שתמיד נוכחת לעצמה, זה כמו מים, אגם. ואז יש מתהווה ירוקת סביב האגם, ואיפה שלא מסתכלים על האגם, אנחנו גם, אם אנחנו יודעים שיש אגם כבר, אנחנו לא רואים את המים. כל מה שאנחנו רואים זה ירוקת. כשאנחנו לוקחים אבן וזורקים את זה על הירוקת, אם היא מספיק כבדה, היא עוברת דרך הירוקת, פתאום המים מתגלים, וטליק, הירוקת סוגרת. לא רואים. זה מה שקורה. הירוקת זה בעצם המחשבות, המחשבות שנראות אמיתיות. ועכשיו, ככל שהירוקת נפתחת ונפתחת, יש פחות ירוקת, פחות ירוקת, המים מגלים את עצמם. ככל שזה מתגלה, זה בעצם מתחיל להתגלות, לא קשור אם את יושבת או זזה, או דיבור קורה. זה כבר לא משנה. אז כמה שיותר לשבת. אז זה אומר כמה שיותר להסיר את הירוקת. לא, כי אנשים יכולים לשבת והם לא עובדים והם לא מסירים את הירוקת. ברור, ברור, זה ברור לי שזה... אני חוזרת הבית, אני אומר, פה מלכה, עכשיו מלכה, פעם אני אומרת, רגע, אני אעשה את זה כי זה מפריע לי, או שאני אשב ויחקור. יכולה גם וגם. מה, אז בשביל, מה, מה אני... יכולה גם וגם. נכון. יכולה לחקור, ואז לראות בתוכך שעדיין את מעדיפה שזה יהיה נקי. אין בזה סתירה, אז את מנקה. ברור. ואת מבינה שזאת שיש לה העדפה זה לא את. כי מי שאת באמת... בכלל לא מודע לזה. הוא לא מודע, זה לא מודע לזה. זה אחד עם הלכלוך והניקיון ועם כל מה שזה. אין נפרדות שם. אגב, גם אני לוקח לו שנייה להבין שגם נפרדות זה מי שאני זה לא אכפת לו, יש לו התנגדויות, תגובתיות, כן, זה לא משנה. פחדים, כל הפחדים האלה שואלים זה... כל השאלות האלה זה גם... בסרט, לא משפיע על המסך. המסך לא משנה איזה סרט מוכר. ואני המסך, לא הסרט, זה העניין. יש הסרטים כל כך מתוחכמים, כל כך מורכבים, הטבע כל כך מורכב. הוליווד. יכול להיות, יש פה... הרבה חוכמה, נכון? זה אומר, זה רק הוכחה ש...
זה רק הוכחה ש... למה אתם צוחקים? הכל נובע מהמקור, מי שאת באמת, שהוא ידע מוחלט. ומהידע המוחלט, כוח המדמה יצר את כל מה שאנחנו תופסים. זה מוכיח שבעצם הכוח המדמה השתמש בידע בשביל ליצור. ואז אנחנו יכולים לראות שמה שאנחנו קוראים יקום יש ידע. רק מאיפה הוא נבע? הוא נבע מהמקור. מהמקור עצמו. לכן... מה זה המקור? מי שאת באמת. הידע? מי שאת באמת. אוקיי. זה המקור. זה אומר שבעצם חוכמה אמיתית זה שהתודעה נחה בתוך עצמך. שם הידע האמיתי. רק אין שם מילים ואין שם מחשבות. ואז את לא יכולה להגיד שזה פלאט או כמו אדמה. אדמה או בעלי חיים או עצים. כן. כל עצום בעצם. אין בהם את היכולת להתעורר על עצמם? אני לא יודע. זה גם לא יעזור לך אם תדעי, נכון? לא יעזור לך אם תדעי, כי את במקרה לא עץ ולא ציפור. אז... למה במקרה? כי זה גם יכול לקרות. הכל יכול להיות. אז כרגע ביטוי הוא דרך גוף של אדם ונפש, תודעה. אז תעבדי עם זה, למה נדמיין מה יש לציפור או אין לציפור? לא, אני מנסה... המקור נמצא בהכל. כן, זה כמו להגיד אין חלל בחפץ מסוים. החלל נמצא בכל חפץ והחפץ נמצא בחלל, נכון? כל כדור הארץ נמצא בתוך החלל. ומערכת הכוכבים נמצאת בתוך החלל, נכון? ועוד אולי מלא מערכות כוכבים נמצאות בתוך החלל, והחלל נמצא בתוך כל החפצים האלה. אז אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים מה היכולת של הציפור להתעורר למי שהיא או לא. או העץ. אני שואלת, התחושה שלי שאני... מרגישה כיחידת פאזל קטנה בתוך תמונה גדולה, ותמונה הזו היא תמונה שאם אולי דרך הכלי הזה שנקרא שכל אני אולי אספר לעצמי סיפור שאני אוכל לקבל אותו, אז אני אוכל דרך זה גם רק הסיפור הוא חלקי קטן ב משהו עצום שזה את. ואת פשוט הורדת את עצמך, את העצום הזה שהוא אין סופי, והוא ידע מוחלט, והוא מעבר לשם וצורה ומחשבה ומילה, לגוף פיזי, לסיפור שמספר לעצמו שהוא ישות נפרדת כמשהו קטן, במקום להתחיל להכיר במשהו עצום שהוא אין סופי בתוכך. יש לו חלק שיודע, ויש חלק אחר שמשתמש באותם כלים, כן, שהוא רגיל. הוא לא רוצה. כדי לקרוא. כן. הוא לא רוצה. הוא עדיין מאוד מושקע מתוך הרגל שהוא ישות נפרדת, אינדיבידואלית, קטנה, בתוך העולם.
בסדר, זה נורמלי. ראש הוא ממשיל את זה לארמון שחיים בפרוסדור הכניסה. את רוצה להמשיך לחיות בפרוסדור או בארמון? אני עושה עבודה ואני שואלות שאלות ואני מסתכלת עליהן. עדיף להתגורר בארמון. ואת זה כבר, מי שאת זה הארמון, זה האבסורד. אז בשביל להתגורר בארמון, יש להסיר, לנקות, את מה שנראה הארמון. רק זה לא הארמון. קום את התא, הוא אומר, זה הארמון. וככה, ויהיה לך את הארמון, ותשיג את הארמון, ועוד מלא ארמונות, אין שם כלום. וכל עוד אני מאופנת מזה, מעולם הדמיון, שמושך את תשומת הלב, החוצה, מהארמון, לאיזה ארמון שלא קיים, אני בעצם מחפשת, אני מחפש ארמונות. רק אין שם. אפשר לשאול משהו? על הידע הזה שנשתל כשאנחנו נמצאים במנוחה. כבר בגילוי. כן. אז זה מהספרייה הקוסמית? ידע שיורד אנשים כשהם מגיעים למצב מסוים? לא, ידע שיורד זה אומר לא ידע, זה לא הארמון. זה בעצם הספרייה בתוך הארמון. זה לא הארמון. מה שקורה, יש ארמון, עכשיו מתחילים למלות אותו, רייטים, ספרייה, וזה מה שנקרא ידע קוסמי. זה לא ארמון עצמו. את הארמון, עכשיו התודעה מתחילה ליצור בתוך הארמון איזה תמונות היא שמה, איך היא רוצה שזה ייראה, איזה צבע הארמון, מתחילה לקשה, למלות את הארמון. הארמון לא צריך מילוי. בתוך הארמון, גם אנחנו חלום של מישהו? מה נקרא אנחנו חלום? מי שחולם ומייצר את הכל זה המחשבה אני. המחשבה אני מייצרת רוח החפצים, רואה... היא קודם כל מזדהה עם החפץ הראשון כגוף פיזי, ואז היא בעצם דרך... החמש תחושים היא תופסת את כל החפצים של העולם, כי כל החפצים של העולם נמצאים בתוך חמש תחושים, נכון? תופס נתפס בתפיסה, הכל קורה בתוך העין. החפץ נתפס על ידי העין, העין היא זאת שתופסת, ואז החפץ שנתפס גם בתוך העין ותהליך התפיסה בתוך העין, כי אם אני מתעבר, התופס, הנתפס והתפיסה נעלמים בו זמנית. זה אומר, החפץ שנראה, שנתפס מחוץ, נמצא בחוש עצמו. ואני שואלת אם גם אנחנו בעצם מאדם, עם החפץ. הגוף הוא חפץ, כמו כל חפץ אחר. הוא גם לא חפץ שמודע לעצמו. אז כשמחלקים את זה, את הגוף הזה, מתחיל מאור, דם, שומן, עצמות, נימים, עצבים. זה לא דבר מודע. אנשים אחרי זה אוכלים את זה. איזה מודעות יש לדבר הזה? מעבר לפיזי זה ברור, את חובה שיש מעבר, כי כשהחפץ את מאבדת אותו בלילה ויש לך חלומות, כבר את חובה משהו מופשט שמתקיים בלי גוף.
רק בחלום את תופסת את עצמך כגוף פיזי שמדברת עם עוד גופים ועם עוד אנשים, כי זה זיכרונות ממצב עירות. רק זה גוף מופשט. אז כבר שם יש לך את החוויה שאת לא רק גוף פיזי שתלוי בגשמי. גם כשנזכרת במשהו זה רואים תמונות, תמונות של כאילו, של הגוף, בכל מיני סיטואציות, רק אתה כבר לא זוכר איפה אתה נמצא בתורת, ואתה יכול לשבת בים ולהיזכר שהיית בהוואי, איזה נחמד היה, ובאותו רגע התודעה רואה תמונות של הוואי, היא לא זוכרת שהיא בתל אביב. נכון. לא צריכים אפילו להיות בים, אפשר להיות בשירותים, ואתה חושב על משהו שעשית, או מישהו שדיברת, או פתאום המחשבה נודדת ומתעסקת עם עולם הדמיונות. אנחנו לא צריכים ללכת רחוק. ואנחנו באותו רגע, לא, זה העולם בשבילנו. מאבדים את הגוף. כן, מאבדים את הגוף. בגלל שכל המחשבות הן סביב הגוף, יש שם הזדהות כאילו אני גוף. רק זה עולם של דמיון. לגמרי דמיון. אתה לוקח איזה רגע להבין את זה, לתפוס את זה. הכל קיים, אז אני יכולה גם, אנשים שיקרים לי בעצם, לא בפיזי, אבל הם קיימים. בדמיון את זה, זה נכון. אני יכולה לתקשר איתם, אני יכולה... כן, לכן גם כשמאבדים מישהו שמת, כל עוד אתם חושבים עליו, באותו רגע הוא חי בשבילכם. אתם פשוט לא קולטים, כי אתם נתתם כל כך הרבה משמעות לגשמי. מה זה אומר? נניח אני בן זוג. עכשיו הוא בחדר אחד בחדר, ואני במטבח. Okay? כשאני חושב עליו, מה אנחנו הולכים לאכול, באותו רגע הבאתי אותו, הוא התקיים. הוא was created, הוא נוצר, התהווה, נכון? במחשבה אצלי. עכשיו, אני יצאתי והלכתי ועשיתי כמה דברים ולא לא זכרתי. לא היה לי שום זיכרון על אותו אדם. הוא היה קיים בשבילי או לא? אותו רגע, לא חשבתי עליו או לא? לא קיים. זה אומר שמי שאני קורא שהוא קיים בשבילי בחוץ, הוא מתקיים רק במחשבות אצלי. עכשיו אני אקח את אותה דוגמה, אני נמצא איתו לגמרי, קרוב אפילו, יושבים ביחד, והמחשבות שלי בכלל נודדות למקום אחר. אני איתו או לא? זה אומר איפה שהמחשבות שלי, איזה מחשבות שיש לי, זה העולם בשבילי. ואז אנשים בוכים שהם איבדו מישהו, רק הם לא מזהים שברגע שהם חושבים שהם איבדו מישהו, הם חושבים על המישהו, הוא בעצם קיים בשבילהם באותו רגע, אז הם לא איבדו אותו. רק מה הם איבדו את מה שהם קוראים את הגוף הגשמי? רק כל לילה כשהם נרדמים בחלום, הם גם מאבדים את הגוף הגשמי שלהם ושל האחר. זה מצחיק, זה יכול להיות אפילו באינטראקציה אינטימית מינית של זוגיה ביחד, ובאותו רגע יש זיכרון של משהו אחר, אתה לא נמצא כבר שם, והבן אדם ש... אתה צמוד, הייתי אומר לאנשים, אני אקשור אתכם, ידביק אתכם. וגם זה לא יעשה אתכם יותר קרובים, כי כל אחד יחשוב על משהו אחר, אתם תהיו לגמרי רחוקים. רק אתם דבוקים, אפוקסי הדבקתי עליכם. לא יכולים להפריד עכשיו. אז קרבה לא קשורה לפיזי. ולכן... הדבר היחידי שאיבדתי, כשמישהו נפטר, מת, זה את הרעיון שהוא היה אמור לחיות, והוא לא. את זה איבדתי. רק את האדם לא איבדתי. כל עוד יש, הוא מופיע בזיכרון. מה זה אומר? אני אתן לכם דוגמה. אני להסביר את מה שתיארתי? כן. בעצם, נניח, אני בת זוג. התחתנתי לי. עכשיו יש לי דמיון שמה? אנחנו הולכים לחיות yeah. ever forever. Happily ever after. עכשיו משהו קורה, היא מתה. עכשיו, או היא עזבה אותי.
מה שקרה, התנפץ לי הרעיון שאנחנו אמורים להיות ביחד, כשהמציאות הרתה לי, זהו, זה נגמר. אני לא ידעתי את הנקודת פתיחה וסוף. המציאות הרתה לי שזהו, אני לא אמור להיות איתה יותר. למה? היא עזבה. היא לא נמצאת. כן? זה אומר, כל מה שקרה לי, התנפץ לי החלום, שאני דמיינתי איך זה אמור להיות, שבמציאות זה הראה לי שזה אחרת. אז אני בעצם בוכה, אז אני עצוב, אז אני מתאבל, כי מתנפץ לי רעיון שהאמנתי שהוא כל כך אמיתי. זה הכל. אם אנחנו מייצרים ערכים, כי אנחנו כבר שכחנו מי אנחנו. אנחנו כל כך רחוקים מעצמנו, שהערכים הם משהו ששומר איכשהו על התודעה. מה זה אומר? לא לשקר או לגנוב. בסדר? זה ערך, נכון? אדם ישקר רק בגלל פחד. יגנוב רק בגלל פחד וחמדנות, שזה גם פחד. כן? זה אומר שאם הוא ידע מי הוא באמת, הוא יהיה חופשי מפחד? כן. כי מי שאני לא חווה פחד. זה אומר, אדם כזה לעולם לא ישקר. למה לא? אין פחד בתוכו שיגרום לו לשקר. הוא לא יגנוב, כי הוא לא חווה שחסר לו שום דבר. הוא לא צריך, חוץ ממה שקורה, הוא לא צריך שום דבר. אין לו רצונות שמניעים אותו. הוא צריך את הערכים האלה? ברור שלא. לא לרצוח ולא לפגוע בשום יצור חי. אדם שהוא אין בו כעסים יותר ונקי. איך הוא יכול לפגוע באיזשהו יצור? הרי אלימות היא כתוצאה מתסכול, כעס, שמוביל לאלימות. נכון? אז אלימות היא כתוצאה מאיזה כעס שיש אצל האדם, שכשאדם משוחרר, אין את זה בתוכו. לא יכול להיות שיהיה בתוכו. זה התנקה. עוד דבר, למה אדם יפגע במישהו? כתוצאה מאיזה אמונה שיש לו, שהוא מאמין שהיא אמיתית. רק אין אמונה אמיתית. עד שלא חוקרים את האמונה, לא רואים את זה. אז אם האמונה היא אמיתית, ולמי שיש אמונה שהיא בניגוד לאמונה של האחר, יש קונפליקט עכשיו? מתחילים להגן על איזה אמונה, הם נלחמים. איזה אמונה יותר אמיתית? אדם שמשוחרר, מה הוא יגן על משהו שהוא דמיוני? איך הוא יכול? זה אשליה. זה כמו אני אגיד לך, בואי תשמרי על הפאטה מורגנה של המים במדבר, שאף אחד לא ישתה ממנה מים. את תגידי, מה, השתגעת? אין מים.